אני רוצה לקרוא, לשתי עובדות. שתי עובדות. שהובילו מאבק, שבאו עובדים ואמרו, אותנו ההסתדרות לא תנצל. כל הכבוד! בואי ונתני. איזה יפותם, לא תוצר את ההסתדרות. טוב, אז שלום לכולם. בהחלט מעמד מרגש. לא חשבתי כשיצאתי למלחמה הזאת שאני אגיע לכאן בכלל, או למצב הזה בכלל. אבל כשאתה מבין מי מושך בחוטים, וזה כבר לא אנשים שאפילו עובדים אצלך בארגון, אז אתה מבין שאתה נכנס למלחמה, חתיכת מלחמה. אז אני נטלי, ונוי פה איתי. ואנחנו עובדות בביטוח ישיר. לפני יותר מ-4 חודשים, ההסתדרות ביום בהיר החליטה להיכנס אלינו לארגון. ושוב הודעה מוקדמת. איפה מרובוטים? בלי שקיפות, עם תרבות של בינוניות. מאפיונרים. פרוטקשן. ממש ככה. מלחמה. הם רוצים מלחמה. מבחינתם, העובדים וההנהלה זה משהו שצריך להילחם בו. לנצל אותו לכסף. כל מה שהם אומרים זה תיקחו את הכוח ותילחמו במעסיק הרשע שלכם. אז אנחנו כאן כדי להגיד... לפורק! רגע, תנו לה לסיים בבקשה. כדי להגיד באופן ברור, תישארו כאן במבנה העתיק שלכם, בשמורת הטבע של הדינוזאורים. אנחנו לא רוצות אתכם ולא צריכות אתכם. דואגים לנו פי מיליון יותר ממה שתדאגו לנו, יותר מארגון עותמני שאפילו לא מסכים לא לדמוקרטיה ולא להציג לנו את ה... נראה אותם חוזרים לחבור! נראה אותם יורדים מהאופי וחוזרים לחבור! יותר... טוב, אז יותר מ-60% מעובדי ביטוח ישיר לא רוצים את ההסתדרות. לבטל את חוק השליש! יותר מ-60% לא רוצים שהארגון הזה יחליף את הקשר המצוין שלנו עם ביטוח ישיר. אבל אנחנו לא רוצים גם מלחמות, אבל מה ההסתדרות רוצה? מלחמה, יפה. אנחנו ניתן לה מלחמה הפעם! אנחנו ביקשנו דמוקרטיה, ובהסתדרות אין דמוקרטיה. היינו פה לפני 3 חודשים, באנו לפה קבוצת עובדים, אני, נטלי ועוד כמה עובדות ועובדים, וחיכינו לארנון בר דוד, הוא לא הסכימו לקבל אותו. כל העובדים, כי מי שמתנגד לו הוא לא חלק מהעובדים כנראה. מי שלא משלם פרוטקשן? בית של הבעלים. באנו לפה וביקשנו ואמרנו להם, אנחנו מוכנים להיות הכי עובדים. בואו נבוא באמת לטובת העובדים. לטובת העובדים, אתם אומרים שהם מפחדים מהנהלה. בואו נעשה פה בחירות דמוקרטיות וחשאיות בבית שלכם. אף אחד ככה לא יפחד, נכון? יש שקיפות מלאה. הם צחקו לנו בפנים, כפי שאמרתי לכם מקודם, ואמרו זה החוק. אמרו אותו לכם, תשנו את החוק. אנחנו החלטנו לשנות החוק, ואנחנו נלחם לשנות החוק. נפגשנו עם חברי כנסת, אנחנו אומרים... תכנו להיפגש עוד עם שרים ואנחנו נדאג לבטל את חוק השליש. 700 מיליון שקל ב-2019, איפה הכסף הזה? אף אחד לא יודע. איפה הכסף? איפה הכסף? יחזיק את הביצים של המשק, את המשק והביצים. תעזבו לנו את הביצים לעזאזל. תעברו לביצי חופש. אני רק רוצה להגיד, אנחנו לא היינו פה עובדי ביטוח ישיר.
אם לא עמותת החרוץ שבאו והתנדבו, לא ביקשו, הם לא ביקשו 0.9% ומהשכר שלנו הם עשו את זה בהתנדבות מלאה. אם לא הם, לא היינו פה. תודה רבה לכם, וחורבן ההסתדרות, ונוכל!